שלום, קודם כל, אני עודד שמה קפטן, והיום אני משחק יומית. ואני הולך לעשות את הרטרו צ'אלנג' בקלאש רויאל, רק אומר. הרבה זמן שלא עשיתי את זה, אני יודע שהרבה זמן עבר. שלב שעלה לי על העצבים. ועוד יותר עלה לי על העצבים. הנה הוא, ספיד ריסר היריב. אני עדיין זוכרת בעבר את השלב שזה קצת מוזר. וואו, עשית סקיפ, MLG. חוץ מזה כרגע התאמנתי על דף מול, אז זה די קל לי. או, אני מופתע שאני זוכר את השלב. אני לא מאמין. יואו. כולי מתנשם. יואו. ספיד רייסר. אני חייב לעשות פרקטיס לקטע האחרון, אבל לכל השאר עשיתי פיקס. שלב עצמו קל. יואו. יכול להיות אני משלים היום את ספיד רייסר? הדימון השלישי שלי? האמת שהיה לי מזל, נראה לי שהגעתי לשם, כי אני לא שיחקתי בשלב הזה כבר איזה חודשים. נראה לי שדף מון חימם אותי. כמו שאמרתי, אני לא שיחקתי בשלב הזה חודשים. דף מון חימם. דף מון, ככה אומרים את זה? כדור המוות, כאילו ירח המוות. קיצר זה שלב הרבה יותר קשה מזה, והוא עדיין איזי דימון. אבל הוא הרבה יותר קשה מזה. אז עכשיו עשיתי אותו 21% בקטע מה זה מבלבל. זה היה מין. וגם עשיתי פרקטיס מוד לכל השלב, אז כאילו. וכמעט לא היה לי רק 3 נפילות. אבל 3 זה הרבה יחסית, כאילו. את זה הבנתי כאן לרדת. פשוט להקליק בכל פעם, כי אני. What the fuck? מה עשיתי שם? זה כמו שקרה לי הפעם הקודמת, לא? ואז אני כאן דן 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 דן. התאמנתי על זה. נראה לי מתי שם. אתה כאילו ממש צריך בשנייה, רק להקפיק. אז כאן יש לי כתה זה. איזי פיזי. ואז אתה בדאבל ואז טן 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 טן. באמת שלא יודעתי מה הולך לקרות. אני שכחתי את כל השלב. בקטע הזה כבר שכחתי את כל השלב. דנק, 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 ואז דנק. אוקיי, מה אני צריך לעשות? 1, 2, 1, 2, 1, 2. אחד, ואז 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, ואז זה פשוט. לא! אוף. אני חייב לעשות את זה. כי זה בסך הכל עניין של זיכרון, הקטע האחרון. כאילו הוא רוצה שאני אמור. לא נותן לי להגיע לשלב הזה. שמתי לב שאיפה עם הסרטנים אני לא יודע מה אני אומר. כי לפעמים אני מדבר על דברים אחרים לגמרי.
קליק, הקלקה האחרונה על הקטע הזה. ביי ביי ספיד רייסר, אני עובר את זה. באמת. טוב, זה השטותי. Ha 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 ha
מגי זה כיתה חצי במשחק. שם אני מת. מקווה שנהנתם, אני ידעתי שאני אשלים את ספיד רייסר. יש, סוף סוף. עד הפעם הבאה, יאללה ביי. ביי, ביי ביי.